יאללה בואו. האחרונים מתבקשים לעלות. כבר מקדימה, סביב. רוני היקרה, לא משנה באמת מה שנכתוב לך עכשיו ונאמר לך, זה לא יתאר את התחושה של האהבה. ככה, טוב. לא משנה שמה נכתוב לך, מה נאמר לך עכשיו, זה לא יתאר את כמות האהבה והערכה וההערצה שיש לנו אלייך והכרת התודה שאנחנו מביאים כלפייך. לא פשוט לסכם את הקשר הזה שנוצר ולא פשוט למצוא את המילים לבטא את התהליך שעברנו איתך. רוני הצוג של נס עבורנו. עברנו ביחד תהליך אדיר בזמן כל כך מועט, שנתיים האלה עברו ממש מהר האמת, וכמו שאת אמרת, נגענו בחיים אחד של השני. תקופת זמן שיצא לנו לגעת אחד בשני, אותה תקופה היא נעלמה מן הזמן ועל תוקפו. התהליך שעברנו איתך כל כך מיוחד, הוא משאיר בנו חותם, למרות שאת נשארת כאן ואנחנו הולכים ומתרזרים. את מלווה אותנו בגלל שהקשר שנוצר בינינו הוא בלתי ניתן להפרדה. רוני שלנו, אנו בעיקר רוצים להודות לך על שנתיים של ליווי בלתי פוסק, של חינוך, של לימוד. מודים לך על האמון שנתת בנו, על העצמאות שנתת לנו, על התמיכה, על דאגה והכלה בלתי פוסקים. תודה על שנתת הכל מעצמך, גם בזמנים פרטיים. מודים על האדם שאת, מלא רגישות, טוב לב, כנות, יכולת הקשבה, סבלנות אינסופית. תמיד דיברת איתנו בגובה העיניים, התאמת את עצמך לצרכים שלנו, תמיד נתת לנו תחושה שאנחנו אחראים מספיק ושאת סומכת עלינו. זו תחושה שנחוצה לנו בגיל הזה. וגם את אכזבת אותנו, גם אם אכזבנו אותך לפעמים, דבר שנעשה לא מעט, גם שם ידעת לראות בנו את הטוב, ובו בזמן ידעת להיות אסרטיבית ולהילחם למען כל אחד ואחד מאיתנו. כשהגעת לראשונה נגלנו לגברת חרובי, גברת שמפיצה טוב לב וחמלה לכל עבר בכיתתנו הקטנה, שפתוחה לקבל ולהתמודד עם מה שיש, לקחת את המצוי לרצוי ללא כל ביקורת. בקיצור, גברת חרובי שלנו, את יצרת קשר עמוק ועוצמתי עם חברה של בני נוער שחלוטין השפיעה עלינו כיחידים לכיתה. רוני, את שליחה אמיתית, גם שליחה לכיתתנו הקטנה וגם שליחת חינוך. כל שאר המילים מיותרות כי הכל נמצא בתחושות. אוהבים אותך ומעריכים מאוד, כיתה י"ב 2.